במשברים. אין גשם כבר 30 שנה וכולם דיבורים. חומת יריחו נפרצה לסירוגין. נחלת שיבה גוברת עכשווית. מה זה? כאילו מה זה? נחלת שיבה גוברת עכשווית. משולש קדוש אחד וכולם שקרנים. 2000 שנות גלות ילדה שקועה במשברים. אז למה כשרואים את הסוף ממשיכים? אז למה כשרואים את הסוף ממשיכים? כתוב על הקיר בכל השפות, הגענו לנקודת האל חזור שנייה תעמוד. זמן טוב, ננשום עכשיו להוריד הערה. אנחנו במצב כמות בלי אפשרות עצירה. האור נמצא תמיד אצלנו בגוף, צריך למצוא אותו להדליק אותו בכל עצב חשוף. נראה שהבריות והבריות עשו את המקלט למרות ה-GPS עדיף מהאינטרנט שמתגשמת נבואה. שמן תבואה ונראה שתחלואה חולשת על רפואה. איך זה שרואים בסוף ממשיכים לחטוף, יורד גשם במקום לאסוף, נותנים לו לסחוף את הביוב לחוף והעיר. מיד ומיד נורו מעמדות וצנעת חינם מאיימת לשטוף קנאים לרכוש מכורים לריגוש ממסך השקרים. גם שנייה לפני המצוק לא עוצרים. נבואת היום ילדה שקועה במשברים, לקום ולמחות. אין גשם כבר 30 שנה וכולם דיבורים. חומת יריחו נפרצה לסירוגין. נחלת שיבה גוברת עכשווית. נחלת שיבה גוברת עכשווית. משולש קדוש אחד וכולם שקרנים. 2000 שנות גלות ילדה שקועה במשברים. אז למה שרואים את הסוף ממשיכים? אז למה שרואים את הסוף ממשיכים? אז למה שרואים את הסוף ממשיכים? אז למה שרואים את הסוף ממשיכים?
יש זה משהו שנגמר עוד אותו. משהו בעולם, ככה אני מרגיש. יותר מדי מדיה, יותר מדי פייסבוק, טלפונים, עניינים. הפסקנו לחשוב, הפסקנו ליהנות, באמת. אנחנו רואים את הסוף קריירה, האקולוגיה על הפנים. יש איזה חור באוזון, צריך שמישהו יסתום אותו כבר. אבל אנחנו אדישים קצת, אז ממשיכים. זה הולך ככה. כשרואים את הסוף, כשרואים את הסוף, כשרואים את הסוף, כשרואים את הסוף, בוא נשמע אתכם. כשרואים את הסוף, כשרואים את הסוף, מי מתבייש? מי מסתכל? כשרואים את הסוף, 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 כשרואים את ה... אז למה כשרואים את הסוף ממשיכים? אז למה כשרואים את הסוף ממשיכים? אז למה כשרואים את הסוף שם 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 אז למה כשרואים את הסוף ממשיכים? אנחנו יכולים להמשיך ככה עד הבוקר תכלס, אבל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ממש, אני אוהב אתכם כל כך. שיהיה לכם לילה נפלא, נסיעה טובה. עוד מעט יהיה אפשר ללכת לים, מה זה כיף להיות בים. תודה רבה יהודה. אלעד. משה שלם.